שלום דוקטור קביעזרא. שלום. ספר לנו אודות המנגנון ליצירת אנרגיה. אם כן, אנרגיה מהי? אז למעשה אנרגיה הם בעצם כל התהליכים, דרושה לכל התהליכים המטאבוליים בגוף, דרושים אנרגיה כל התהליכים האלה. האנרגיה מסופקת בעצם לגוף שלנו מאבות המזון, כאשר אבות המזון מספקות לגוף את האנרגיה ממקורות של פחמימות, שמנים וחלבונים. הגוף מנצל את אבות המזון לצורך הפקת אנרגיה, ואת העודפים הוא מאחסן במקומות שונים בגוף, כגון למשל פחמימות בצורת גליקוגן בשרירים או בכבד, שומנים בשכבה התת-עורית, השכבה השומנית שם, חלבונים ובונה איתם תאי שריר, ועודפיהם, כמו כאן עודפי הפחמימות, מומרים לשומן. מכלל האנרגיה הכימית שמופקת בגופנו מאבות המזון, רק 20% מהם למעשה מנוצלים כאנרגיה מכנית לצורך פעילות, לצורך תהליכים בעצם שבגוף, ואילו יתר ה-80% נפלטים כחום. כלומר, ניצול האנרגיה הוא נמוך מאוד באופן יחסי. היות והאדם הוא יצור אירובי, כלומר יצור שצורך חמצן, פועל עם חמצן, הגוף בעצם מעדיף להשתמש בחמצן שמצוי סביבנו על מנת לפרק את אבות המזון ולנצל אותם, להפיק מהם אנרגיה. עם זאת, קיימים גם כן מספר מנגנונים או מקרים במנגנון האנאירובי של שימוש בחמצן, ללא שימוש בחמצן, כלומר בדרך המנגנון האנאירובי. מנגנונים אנאירוביים, כלומר להפקת אנרגיה ללא שימוש בחמצן. תהליכי הספקת אנרגיה, תהליכי הספקת אנרגיה בגוף מתחלקים לשניים, תהליכים אירוביים ותהליכים אנאירוביים. כאשר הגוף מעדיף להשתמש במנגנונים השונים בהתאם לעוצמת המאמץ ולמשך המאמץ. המנגנון האירובי ייכנס לפעולה בעצם לאחר זמן ארוך יותר באופן יחסי, והוא בתהליך בעצם פירוק אבות המזון בעזרת חמצן ארוך יותר. והוא תלוי בגורמים נוספים כגון מערכת הנשימה, מערכת הלב וכלי הדם. לעומתו, המנגנון האנאירובי ייכנס לפעולה תוך זמן קצר בעצם, ללא חמצן בעצם, והוא תלוי גם כמובן במערכת הלב, הריאות. כל התהליכים להפקת אנרגיה, אירובים ואנאירובים בעצם, מובילים לאותו תוצר שדרוש להזנת הגוף ליצירת מולקולות ה-ATP, אדנוזין טריפוספט. ה-ATP בעצם הינו המולקולה עתירת אנרגיה, זה בעצם מולקולה של אדנוזין עם שלושה מולקולות של פוספטים, זרחן. כשהם מחוברים בקשר וכשמפרקים את הקשר הזה נוצרת אנרגיה. כתוצאה מפירוק קשר שמשתחרר את אנרגיה כמו שציינתי, לביצוע תהליכים משונים בגוף, למשל ATP, אדנוזין טריפוספט, מפרק פוספט אחד ונוצר ADP, אדנוזין דיפוספט. מאגרי ATP בגוף מצויים בשרירים וזמינים לשימוש מיידי על ידי גופנו, אולם מאגרים אלה הם מאוד מאוד קטנים, ולכן הגוף חייב לייצר שוב פעם מאגרי ATP, באופן שישמור על מאגרי האנרגיה, כדי לענות בעצם על צרכי הגוף מבחינה אנרגטית.